מתי זוגות מאבדים את הרגש בזוגיות שלהם? כשהם נופלים למלכודת המטריקס, מלכודת השגרה. זאת אומרת שהריגוש היחידי שלהם הוא באמצעות השגרה. קפה, עבודה, מסעדות, טלוויזיה, קולנוע, חתונה פה ושם, או איזה חופשה פעם ב... אחרי שלב מסוים, הריגוש הזה מתחיל לשעמם אותם. הכל מוכר, הכל ידוע, ואנחנו יודעים 20 צעדים קדימה, מה הולך להיות. ריגוש בזוגיות, זאת אומרת ריגוש של העולם הפנימי שלנו. כזה ריגוש שאף היי או סם חיצוני לא יכול להשתוות אליו. כי ברגע שהלב פועם, הכל מתגמד. אנחנו עשינו את זה ועדיין עושים את זה, ואנחנו רואים איך הפוקוס על המסה אנרגטית של הלב שלנו מביאה לקורלציה של המוח שלנו ולאיחוד מאוד מאוד גבוה ברמות רגשיות גבוהות. בתחילת הדרך אנחנו נסוגנו מהעולם, התחלנו עם מדיטציה, מיפינו את ההרגלים שלנו, את האמונות, את הפרדיגמות, הבנו מתוך מה אנחנו פועלים, את הקשרים הרגשיים שלנו עם כל האנשים שיש לנו בחיים, התחלנו להבחן כל מיני תהליכים שאנחנו מריצים עם עצמנו באופן מחשבתי ובאופן אוטומטי, ושאלנו את עצמנו מה אנחנו מרגישים בכל היום שלנו, כי הרגש הוא מגנט, הוא מושך את ההסתברות והקיום כאן. ואז שאלנו את עצמנו למה אנחנו מרגישים ככה כלפי אחד והשני. למה כלפי הבית שלנו, כלפי החברים, המשפחה? ברגע שאנחנו צוללים פנימה לתשובות אמיתיות, אנחנו מתחילים גם להתרגש הרבה יותר. אתם ממש תחושו צמרמורת ברגע שתגיעו לתובנות גבוהות. ברגע שאנחנו מבינים למה אנחנו מרגישים באופן מסוים, ואנחנו מפענחים את זה, פה יש ניצחון, זה רגע מאוד מאוד גדול. יש שחרור ענק של אנרגיה, ומכאן מתחילים בדרך חדשה, כזו שבעצם מפנה רגש ואנרגיה ממקום אחד, ומחזירה אותו פנימה עם יכולת יצירה למשהו אחר. זאת אומרת, מפנה את העבר הזוגי ואת זיכרונות העבר ומה שנשענו עד היום, בעצם מפתחת עתיד חדש.